אז שיהיה ערב טוב לכולם. קודם אני רוצה להגיד אלפי תודות להנהלת העמותה, המייסד דוקטור דיוויד פורטוביץ', למנכ״ל חיסקי פורטוביץ', שאי אפשר בלעדיו, וליושב ראש העמותה, חבר היקר שלי חיים הורוביץ, לחברי ועד המנהל שהם פה, וכמובן לכל צוות העובדים, למתנדבים, לתורמים, לאורחים, ואני מודה גם למשפחתי, שהגיעו היום לערב החשוב הזה מהארץ ומחול. אני רוצה להודות ברמה האישית לך, בטל, אני לא יודעת איפה את עכשיו נמצאת, ששיתפה בסיפורה האישי. אני שמחה וגאה להיות חלק מהעמותה ונרגשת על הבחירתי לאשת השנה. הערכים של העמותה כרוכים בתפיסת העולם האישית שלי. השליחות, לפעול לשוויון הזדמנויות, קבלת השונה, אחדות, אחווה, הושטת היד לאחר, מתוך מטרה עליונה, לעזור להגשמת החלומות של כל אחת ואחת. לפעמים אדם צריך את אותו מצפן קטן, שיעיר לו את הדרך. אני מצטרפת לדבריו של נלסון מנדלה, שאמר, חינוך הוא הנשק החזק ביותר שניתן להשתמש בו כדי לשנות את העולם. חינוך ואנשים יכולים ליצור עולם טוב יותר. זוהי בדיוק מטרת העמותה. ובהזדמנות זאת תודה ענקית לכם, לתורמים ולכל מי שהגיע היום בערב, שמלווים אותנו ועוזרים לנו להמשיך להגשים חלומות וליצור הזדמנויות. ולפני הסיכום, מילות כמה מילים קטנות בשפה האנגלית לתורמים שהגיעו במיוחד מחול. I want to thank the guests and donors who have honored the Jaffa Institute and arrived for this dinner gala. So thank you very, very much. ובבקשה, תמחאו להם כפיים. ולכולם, ברוח חג החירות, אני מייחלת לחזרתם הביתה של כל החטופים, למשפחות המפונים לשוב לביתם, רפואה שלמה לפצועים, ולכל עם ישראל, חג של חירות, ימים שקטים, ושתהיה לנו הרבה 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 אופטימיות, כי אנחנו ממש חייבים להיות אופטימיות ולחשוב על המחר. תודה רבה לכולם ותודה רבה.